שלום מורים למדעים. היום נדבר על מושג יסוד בפיזיקה, שימור אנרגיה מכנית. אנרגיה מכנית היא סך כל האנרגיה הקינטית והאנרגיה הפוטנציאלית של גוף או מערכת. היא מתארת את האנרגיה הקשורה לתנועה ולמיקום של עצמים. במערכות מסוימות, האנרגיה המכנית הכוללת נשארת קבועה. אנרגיה קינטית היא אנרגיית התנועה. לכל גוף נע יש אנרגיה קינטית. ככל שהגוף מהיר יותר או בעל מסה גדולה יותר, כך אנרגיית התנועה שלו גדולה יותר. חשבו על מכונית נוסעת או כדור מתגלגל. האנרגיה הקינטית שלהם תלויה במהירותם ובמסתם. אנרגיה פוטנציאלית כובדית היא אנרגיה האגורה בגוף עקב מיקומו ביחס לשדה כבידה, כמו כדור הארץ. ככל שגוף גבוה יותר, כך האנרגיה הפוטנציאלית הכובדית שלו גדולה יותר. זוהי אנרגיה אגורה שיכולה להפוך לאנרגיה קינטית כשהגוף נופל. אנרגיה פוטנציאלית אלסטית היא אנרגיה האגורה בחומרים אלסטיים כאשר הם נמתחים או נדחסים. קפיץ מכווץ או גומייה מתוחה אוגרים אנרגיה אלסטית. אנרגיה זו משתחררת כאשר החומר חוזר לצורתו המקורית, ויכולה לגרום לתנועה. במערכת אידיאלית, ללא חיכוך או התנגדות אוויר, האנרגיה המכנית הכוללת נשמרת. כלומר, סכום האנרגיה הקינטית והפוטנציאלית נשאר קבוע. אנרגיה יכולה לעבור מצורה אחת לאחרת, למשל מאנרגיה פוטנציאלית לקינטית, אך הסכום הכולל אינו משתנה. זהו עיקרון חשוב להבנת תופעות רבות בטבע.